ומה לגבי כל עולם ה-AI שמתפתח לנו בקצב מסחרר, איך הוא משפיע על השקעות? בצורה דרמטית לדעתי, יש פה שאלה אדירה, כי מצד אחד אנשים באים אליי, אומרים לי, תשמע, אנחנו אחרי עליות מאוד מאוד גבוהות בשוק ההון, וכבר שנתיים אומרים לי, זה ייעצר, זה ייעצר, זה ייעצר, אז לכן אני נשאר בקרנות יותר סולידיות. אבל מה שאנחנו רואים, לא רק שזה לא נעצר, ההשקעות מגבירות תשואה עוד ועוד. אם היינו רגילים פעם למניות שמניבות 10% תשואה לשנה, אז ה-AI מה עושה בעצם? הוא מייצר רווחיות יתר בחברות. כלומר, ככל שיהיה פחות כוח אדם ותהיה יותר אוטומציה וקדמה טכנולוגית, החברות ירוויחו הרבה יותר כסף. זה יכול לתת תשואה עודפת לשוק, ולהעביר אותנו אולי לעולם של 20% תשואה במסלול מניות לשנה, ולא 10% המיתולוגית. זה שינוי עולם. ואז באים ואומרים לי, רגע, אבל מה עם האנשים איפה האנשים יעבדו אם לא יהיו עובדים? אז קודם כל, זה יקרה אחר כך. כלומר, בעשור הקרוב קודם כל יקרה הסיטואציה שבאמת האוטומציה והטכנולוגיה תחליף את העובדים. בינתיים הרווחיות תגרום למשקיעים ולמוסדים להשקיע המון כסף בחברות האלה, שיצרו רווח הרבה יותר גדול, ובטווח הארוך, באמת שאלה, מה יקרה עם האנשים? אם הם יעברו למקומות עבודה אחרים, אני מקווה שהם יתמקמו במקומות שהם אחרים, וימצאו כל אחד את מקומו.